שלום ולא מלחמה, כתבה ריקי זקן. מה אדם בסך הכל צריך? שיהיה קל ונכון, מים, אוכל, ביטחון. להיות חכם, להיות עם אופי, זה כל היופי. כאשר השלג מפשיר, נערות יורדים מנערים, העולם מתמלא במים רבים. והאדם נוטה לריב, לומר, הדשא של השכן ירוק יותר, אני הייתי פה קודם, על שטח אדמה תופס לו בעלות. כך מתפתח ריב בקלות. מה מאחד עם? שפה, דת ואמונה ושלום בין בני אדם. אך בא אחד, מכתיר עצמו למלך ורוצה לשלוט בכולם. שם חרב בידם ומיד הם שוכחים שבשמורות הטבע אסור לקטוף פרחים. מצודות מוחבאות בגובה, שתהיה תצפית טובה, מכריז מלחמה, מוחק, אהבה. מאחורי הערים זו מדינה אחרת, וגם הם רוצים שלום. אף אחד אינו רוצה שיהיה לו חרק במרק. אף אחד לא רוצה שמישהו עירק לו במרק. מספיקה מילה אחת כדי לכעוס, וזה סתם רעל בכוס. ומה אדם צריך בסך הכל? רק שקט כדי לגדול. לצאת לאגם, כי לקראת הקיץ הוא נעלם, לטייל בנופרים ובין שושנות מים, להביט בשטח, בשמיים. להריח את הפריחה ולב מלא שמחה, לא רק שלי, לא רק שלך. במלחמה כולם מפסידים, אז בואו נהיה ידידים. מה אדם בסך הכל צריך? להיות חכם, להיות עם אופי, זה כל היופי. Thank you.
מי ייתן שלום בין החומות? מי ייתן ויהיה סוף למלחמות? הלוואי וישרור השלום בינינו, בין חברינו ובין שכנינו, ואת כל השאר נשכח. הלוואי שיהיה שלום מבורך. ילדים של שנות ה-2000, כתבה ריקי זקן. אנחנו ילדים של שנות ה-2000, למדנו מהי מגפה, ראינו טילים בשמיים, ואיך פחד מביא דמעות לעיניים. מה אתה לקחת? ומה אנחנו נספר על שינוי אפשר להתגבר? הדלת הסגורה נפתחת וכולם נושמים בנחת, חלק שמעתי, הם אמרו בקול, אם עברנו את זה, נעבור את הכל. זה לא סתם קרה, כלום לא סתם קורה, ואם כך זה, אז לפחות ננסה להפיק משהו טוב מזה. נהיה הראשונים לומר, גם הפחד נגמר, היה שיעור נהדר. נתגבר, לא נרשה למצב להתהפך. נשמור על איפוק, לפעמים על שתיקה, כי אנחנו רוצים שלום ולא מלחמה. נהיה הראשונים לומר כן לשינויים. ללמוד מרחוק ונחמד, אפילו רק ליום אחד. על גלים גבוהים עולים, כי אנחנו יכולים, אנחנו ילדים של שנות ה-2000. נהיה הראשונים, נהיה מוכנים ללמוד מהחדר או ללמוד בחצר, ללמוד לבד עם ספר או ללמוד עם חבר. להיות שמח, כי בכל רגע שאתה שמח, אתה מנצח. אש
שינוי מחכה לכולם. בפתח נזרע ויצמח לנו פרח. יש ארץ, יש שמיים, ביניהם יש אותנו, הילדים של שנות אלפיים. מחשבות טובות, כתבה ויקי זקן. בואו נראה עולם שמח, איש אל איש שלום שולח, כיף אל כף חיוך מותח, הטוב תמיד מנצח. בואו נראה אתכם צוחקים, אפילו אם אתם מרגישים עסוקים. בואו נהיה טובים וניתן דוגמה לאחרים, נראה לכולם שאפשר לחשוב מחשבות טובות על היום ועל מחר. להתחשב ולהיות מנומס ובקלות לוותר על כל כעס. נתרחק מגלים מתפרצים שמתפוצצים על הסלעים. נתרחק משמש חזקה או מזיקה. נמתין בסבלנות לשעה יותר שקטה. בואו נראה אתכם מחזיקים מעמד, אפילו אם שונתה התוכנית ברגע אחד. בואו תראו לכולם את השוני הגדול הקיים בין חיות לבני אדם. החיות הן טובות, אך הן לא צוחקות, וכל יום שלהן הוא אותו הדבר. להיות שונה זה מותר, לצמוח, להפעיל את המוח זה דבר נהדר. בואו נשמע אתכם אומרים, אולי קשה, אבל אפשר. המנצח הוא הסולח. בואו נראה אתכם סולחים, כי רק זו הדרך לצאת תמיד מנצחים. בואו נראה אתכם מרימים ראש ומחייכים. בואו ניתן דוגמה לאחרים, נראה לכולם שאפשר נחשוב מחשבות טובות מהיום ועד מחר.
ימים רגילים. כתבה ריקי זקן. ימים רגילים, אליהם אנו מתפללים. ימים רגילים, להתעורר בם מוקדם, לצאת אל העולם, לראות בחוץ יום מושלם. לפגוש חבר, לרוץ בדשא, ליהנות מיופיה של השמש. ימים רגילים, פחות וירטואליים. ימים שנפגשים פנים מול פנים ורואים את הלבן של השיניים בחיוכים צבעוניים. לימים כאלה מתגעגע כל ידיד ורע, להתראות בשמחות בלי מסכות. לימים כאלה מתגעגע, לימים רגילים, שהכל פשוט וברור, שהכל פתוח, לא סגור. ואפשר להתרחק מהחדר הרבה יותר מקילומטר ולהתקרב זו אל זה. העולם מתגעגע לזה. לימים רגילים שכאלה, כי ימים רגילים וטובים כולנו אוהבים. אז אם קורה ביום מן הימים שימים רגילים נעלמים, דעו לכם שהם יחזרו, תמיד הם חוזרים. לימים רגילים, כולם מתגעגעים והם מגיעים. ימים רגילים וטובים, כולנו אוהבים. הכל עבר, הכל עובר, כתבה ריקי זקן. סוף הסערה הפציע, טוב שכבר הסוף הגיע. בכינו, קיווינו, חיכינו, חיכינו, שבשמיים יבינו, שכולם יאמינו, שנגיד. עבר כל שכחנו, הורדנו מסכות, זרקנו, מרגישים איך השתחררנו. רוצים להפליג, לטוס, לעוף, רוצים להזיז את הגוף. לרקוד ולשמוח ולא להתבלבל, לפתוח הכל ולהסתכל, איך הכל נינוח, איך הכל זורם. הכל עבר, הכל עובר, היום כבר אפשר, אז בוא לבקר. כל
הכל עבר, הכל עובר, אנחנו טובים בלשכוח מהר. הכל עבר, הכל טוב, אפשר, אז אולי תעבור. נתחבק כי אפשר, נתחבק כי מותר, נחיה את היום, נתפלל למחר. הכל עובר, הכל עבר, כל זה נגמר, תהיה מאושר. אל תחכה למחר, היום כבר אפשר, תהיה מאושר. הכל עבר, הכל עובר, היום כבר אפשר, אז בוא לבקר. הכל עבר, הכל עובר, אנחנו טובים בלשכוח מהר. אל תחכה למחר, היום כבר אפשר, אז תהיה מאושר. תפילת השלום, כתבה ריקי זקן. אלי הטוב, גלה לי בחלום, גלה מתי יגיע השלום. תן לכל פרח ידיד שיבוא וישקה, ואת הקוצים סביבו ינקה. ברך כל ידי טוב אשר בא לבקר, אפילו שבחוץ קר וקודר. אלי הטוב, ברכת כל פרח בצבע וריח לרוב. אנא שלח לכל פרח פרפר שמח, כי ברכת כל פרפר שתמיד יהיה מאושר, וברכת כל עץ יקר. אל נטע קור נטוע, רפנה כל עץ חולה או נגוע. תרחיק תולעת מזיקה לארץ רחוקה, ותרחיק את האש, שמור על כל עץ שלא יתייאש. הרחק נחשים ורעשים, וברכנה ברך השורשים. אני הוא ידיד לכל פרח ועץ, לכל זמן ועת, לכל חפץ. שלח אהבה, אחווה ורעות לכל נפש. וגלה לי בחלום, מתי יגיע השלום? עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, כי מעולם ועד עולם אתה אל.
יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. כתבה ריקי זקן. סיפור לפני השינה, או סיפור על עונות השנה, סיפור קיץ קליל, או סיפור ליום חורף אז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור ליום עצוב, סיפור ליום שמח, סיפור טוב לכל מצב רוח. סיפור על חיות, על אריה ג'ירפה או צב. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור תורה או סיפור מהאגדות, סיפור עממי שעובר מפה לאוזן דורות, משל או סיפור על רגשות. כל סיפור מלמד או דבר, סיפור ארוך או סיפור קצר, כל סיפור הוא נהדר. סיפורי החגים או סיפורים על זהירות בדרכים, סיפור על עצים ופרחים. יש סיפור לכל חג, יש סיפור לשבת, סיפור צלול או מוגז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז.